בוא נראה, שלושה פיקים. הופה, בטלנד. רגע, לפני שאתה ממשיך, מישהו היום עשה לי שייר על שלושה פיקים, יצא לו שלושה ירוקים. רק שתדעו. איי. KDB. יואו, ישמעילי. טוב, שתיים משלוש, יפה. כסף לטוטי, אתם מבינים? אפשר לפתח. וואו! מה? יואו, איזה כיף לך, יאללה. יואו, איך אני מקנה עכשיו, אתם לא יודעים. יאללה, יאללה, הוא פתח אותה, אני מעלה סטורי בינתיים, ויש לנו אייקון ראשון. יואו! יואו, אני לא מאמין. יואו, זה היה כל כך קרוב. יואו, זה יעשה לי סיוטים בלילה. וואו, הוא קונה בקוינס את החבילה הזאת. תראו, יש דברים שאסור לעשות בפיפה. בואו נראה פה אייקון מטורף. אייקון מטורף. ווינטר מתחת. וודיגר מתחת. וואו. אנחנו פותחים חבילת אייקון, יאללה. ייי, יאללה. חבילה רביעית להיום. בבקשה. ואמוס, ווין. חבר'ה, מי שלא יודע, פרדיננד בייבי זה ווין. ווין. אני לא יודע איזה בלמים יש לך, אבל פרדיננד זה ווין, ווינטר קארד מתחת. ממש לא. אופה, יש לנו עוד אייקון, אילאי. בוא נראה, אחי. איזה דרך שלי לעשות כסף, יאללה. זולה בייבי, אחי, מה, לא רע? לא רע בכלל, אחי. כן, וואלה אש, יפה מאוד. עוד מעט אדם. אופה, פאטו, R3, עד שיצא לך שם משהו. בטלד, מה? מה? 3 מ-3? וואלה, אני מקנה. הופה, אייקון, בוא נראה. הוא עד ברצלונה, בוא נראה אם יצא לו אייקון ששיחק בברצלונה. בוא נראה, וורד קאפ! הוא שיחק בברצלונה? לא. אוה, אבל שמע, אני אגיד לך, זה שחקן להרכב, וזה מה שחשוב, אחי. יאללה, 83 כפול 25, בוא נראה איך נראה. לא. חבר'ה, בואו נרשם לערוץ, שימו לייק, תעשו סאב. בואו נראה פה משהו טוב. אייקון רגיל, כאילו מיד. לא. למרות שהוא נכנס לו להרכב כאילו, אבל צריך להיות איזה CM חולית כזה, איי, תודה רבה עדן. אוקיי, ורדה, 99 פס. אח שלי, גם עם אנרי 28,000, אני לא מביא אותו. אנרי שחקן גרוע בפיפה, גרוע. יואו, קלייברט, בונה יפה אחי, יצא לך שניים ירוקים ואחד 90 רייטינג, בואלה עשית את שלך. בוא נפתח אחת כזאת רגע, בוא נראה מה קורה פה, שנייה. בוא נפתח רגע אחת כזאת, בוא נראה ירוק. וואי, זה לא הגיוני, סורי, זה לא הגיוני, גם אדרסון שלי אנט רייט, זה לא יכול להיות. כנסה לו, אלן. אני עושה עוד אחת כזאת. תן לי את הירוק! די, למה לא יוצא פה ירוק? יואו, EA, אתם עושים לי לא טוב, EA.
יאללה, 83 כפול 25 של אחת בלילה. ליסנדרו מרטינז. אוקיי. וואו, מה יוצא מתחת? לחמינה, לחמינה, לחמינה. עם הר אחד. אופה, תוכלן. יפה, חבילה מעניינת. לא יודע, אורי, בגלל ששמרתי את הפוץ', אז יש לי מה לעשות בלייב הזה. זה אני בא להגיד לכם, בוא נהיה כל הלילה. קריסטיאנו רונלדו, אני לא מאמין. אני לא מאמין. קריסטיאנו רונלדו רול ברייקר בסוף דצמבר ב-1:20 בלילה. יאללה. אני לא מאמין. יו, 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 איזה קטע. איזה קטע, יאללה, מה הסיכוי? תן בראש, בנימין. וואו, אוקיי. אוקיי. טוב, יפה. נחמד. יאללה. יופי, שיר, אני שמח. לא! איי, איי, איי. איי, איי, איי. גם אני. ראיתי צ'קוס, ראיתי אחי. פיטוסי, לא להזמין אותי לגרופ, אני לא נכנס לגרופ. מה עכשיו בטוקנים? אופה, צ'ונג! 85 כפול 10 ו-3 חבילות 83 כפול 25. אהבת את זה נווה? עוד מעט יהיה ילד כזה. אנחנו הייתם את השם NIV, מקף, HAMAGNIV. אתם יודעים מה מעצבן? שמלא ירוקים יצאו בפיקים האלה, וזה תמיד היה קלייברט. אח שלי, אתה אדם. בואנה, כמעט ולא שלחתם לי... אוקיי, מה קורה? שואה מני וונס טו וואץ'. חייב, שימו לייק, תעשו סאב, יהיה מלא לייב. יהיה מלא לייב. על איזה חבילה מקבלים פיצוי, לא תוכלן. נכון? איך קוראים לו? תוכלן, משהו כזה. עמיחה, יפתח דחוף. חבר'ה, שרפלי לסתיו בונדר 4. יאללה, בוא נראה. בוא נראה את החבילה הזאת. הפעם, אבל בלי קריסות. בוא נראה את החבילה הזאת בלי קריסות. שנייה, אני בא מלחמו. אוקיי, איזה אירו, ג'ינולה. אני רוצה לקבל באירו שלי ג'ינולה, שתדעו. שתדעו. אני עוד לא שיחקתי איתו, וזו ההזדמנות שלי. אל תגיד לי שלא יצא ירוק. לך לצד שני, לך לצד שני. צד שני יש ירוק, בעמוד השני יש ירוק. אל תגיד לי שאין ירוק! מה זה? כמה שחקנים? הנה, ורדה. 100 שחקנים, ירוק אחד! מה? תקשיב, אבל זו החבילה הכי מטורפת שראיתי בחיים שלי. יאללה, שר. שר לסתיו בונדר 4 צ'אט. אופה! אופה! סוף סוף! סוף סוף! תומורי, יואו! סוף סוף אני רואה שחקן ירוק יוצא בחבילה! אימאלה, סוף סוף. הגשמת חלום, שתדעו. הגשמת חלום. בואו נראה רגע כמה עולה תומורי. כמה עולה תומורי, אני חייב לדעת. תומורי וינטר. תומורי וינטר מוערך לנו כיום ב-100, 200, 300, 427 אלף קוינט. שניים בחבילה! בואו נראה. אי אפשר לראות את הסקילרים נגד יוטיוברים, כי זה כבר היה ולא שודר, אבל עולה ולוג בערוץ שלי בהמשך השבוע. מסשרנו, זה אתה? אוקיי, אוקיי, בסדר, בסדר, לא משנה, לא משנה. אני מושג ניב, לא יודע מה קרה שם, אבל פרומו, ספשיילים, ספשיילים, תראה לי ספשיילים, תעבור, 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 תעבור עוד, עוד, עוד. ספשיילים, ספשיילים, ספשיילים. או, רגע, מה זה? אוקיי, בסדר, שנייה. הבנתי. מה, זה, וואו, מה אומר? חבילה מטורפת. טים טורפת לי, טים טורפת לי, טים טורפת לי.
ג'ינולה, מסטרנו, בק טו בק. יאללה, לא בשביל זה באנו, אני רוצה דברים טובים, אני רוצה דברים טורפים. מנה, טרשטגן, אוקיי. וואו, איזה מבולגן הרייטינגים פה. וואו, לא קיבלתי אף שחקן ירוק ומאף פרומו אחר. מה, למה? מה? יש בעיה בחבילה. אני חושב שיש בעיה בחבילה, שתדעו. משהו טוב. יאללה, חבר'ה, אני רוצה שתשלחו לי את השרק על החבילה הזאת. אנגליה. קול. חבר מועדון. אני לא יודע, רגע, על מה להסתכל. רגע, בסדר. לך. חדש. עוד. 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 איפה הפרומוים? קיאליני, איפה הפרומוים? אני לא מבין מה קורה פה. סנזי אח שלי, יקר, לאריה הכי מוגזם אי פעם. רגע, מה? זה לא החבר מועדון ברמה הכי גבוהה? אח שלי בן חמו. חמישה נקודה 21 דבר בסופר צ'אט. נו! אני אוהב את הרגע הזה עם מעט כסף ועוד חבילות. מה? אני לא מאמין, שני תומורי ב-10 דקות. הפיפה וורד קאפ סוואפ נגמר. סיסוקו מעולה. LW ניימר, אני לא מאמין, ויניסיוס, ממוס. צ'אט, בואו נגיע ל-1,000 צופים היום, כפר עליכם. תקשיבו, בואו נעשה, אופה, קיאליני, תשמעו, הם תחילו לשחרר את הירוקים, אני לא מאמין. וואלה, אין לי איך לעבוד דבר כזה. אם אני לא טועה, בשישי יוצא את קצת של ווינטר קאר. אתה לא טועה ויש לנו פה עכשיו ווינטר? נו, אוטומורי, לא! וואו, 3 תומורי זה כבר היה יכול להיות יותר מדי. חבר'ה, אני רואה את כל מי ששולח לי שר, אוהב אתכם מוגזם, אנחנו נגיע לכולכם. תהיו פה, נעבור, נגיע לכולם ונוציא פה דברים טורפים. יאללה. הופה! שש 90 בשביל ג'ורדי. נקנה לך. הופה, נו! נו? 2.01 דולרים תרם בסופר צ'אט. כמעט. שאול לוי, תודה רבה על הסאב, שאול. אח שלי פנחס. לא. מה? עשו סאב. עשה סאב, פנחס. תראי עוד 3, 2, 1, יקפוץ פה פנחס. על כמה חבילות אני? בערך 50 ומשהו כזה. וואלה, יהיה איזה 100. או, מה זה? מאיפה זה בא עכשיו? נו? בוא, מאיפה בא עכשיו האירו הזה? אני מת. אין מה לעשות, אמיר אחי. אם המשתמש נחסם לשבוע... איי, איי, איי. יאללה, בוא נראה. 83 כפול 25. לא יכול להיות. מה? מה? יש איזה 100... מה? מישהו פה אמר, תשאל את דון מסי או רונלדו. דון מסי או רונלדו. זה לא ציפיתי לפתוח היום. יאללה, בוא נראה אייקון. בוא נראה אייקון. אייקון, דון, אייקון. אנגלי, CM. זה לא טוב. אוי, זה לא טוב. אין לי כוח אליכם. נשמע, מה קורה? אהלן. או, נו, אין קונקו. יואו, איפה אין קונקו? עדיף לשמור לטוטי, כן. וואי, מודים, שימו לב מהספמות פה, מודים. צריך הקנטה ירוק ונעימר, באותה חבילה, וואו. אין על קנצל אופ. תראו מי הגיע. סנצ'ו, סוף סוף קצת ירוקים, סוף סוף. ייי, אל תחזבו. או! טוב, שולה, סבבה, שולה, אבל אם יצא אחד, יצאו עוד. פאטו. בסדר, פאטו. מה? לא הבנתי מה קרה לחבילה החדשה. 83 כפול 25, בוא נראה לאן אתה לוקח אותנו. זה נראה שלא יוצא עוד טוקנים של מונדיאל. למרות שהיו שמועות שיהיה 30 כאלה. ST 91, סבבה, אין בעיה, זה נחמד, אבל מה אתה מביא מתחת, זה יותר חשוב. ירוק, ירוק, ירוק.
מטורף, מטורף. איך יכול להיות אבל? זה לא הגיוני. יפה. כל הרעיון פה של הווינטר הזה, קרים, של הווינטר הזה, של כל הפרומו הזה, זה לא בשביל לתת לכם דברים טובים. זה נטו לתת לכם לפרק את הקלאב, לא לשמור חבילות לטוטי. זה כל מה שהם עושים בפרומו הזה. תחשבו שהם מטורף ותחשבו שאיזה פרומו מדהים וזה, ובפועל אתם לא מקבלים כלום. הם רק רוצים שתפרקו את הקלאב שלכם. זה כל מה שהם רוצים. אכלתי הממבוגר וקונפלקס. אם יש פה שני אירו מונדיאל, אני לא קונה את דמבלה. וואו, קיבלת את דינטלה. מטורף. מטורף לך. יש לי פה אותי ואת פויול. על הסטטים. יאללה, קיבלת סטטים. 87 פיזיקל עם 97 אדינג אקיורסי. 90 דריבלינג. 94 שוטינג. וולר. פולר. יואו. יואו, מה? הוא קיבל שניים כאלה, אני מת. יש אנשים קבלים שני קראוץ', אתה קיבלת אותו פעמיים? לחיצה על הלייק, לחיצה על הסאב, יבטיח לכם גם טוטי. אז לחיצה על הלייק, לחיצה על הסאב צ'אט, אוהב אתכם. או, מה קורה פה? שמוע, אני לא מאמין. לא, אני לא מאמין. אני לא מאמין. שמע, אתה מטורף. יואו, אוקיי. בוא נראה. 3,000 פוינטס הלכו. תן לנו שולה או מסי? שולה, תמיד שולה. מה זה אומר על האירו אבל? מה זה אומר על האירו? אם שולה יצא קודם. יואו! יואו! אחי! יואו! מה זה אומר על האירו? מה זה אומר על האירו? יואו! רגע, אני לא צריך להגיד יואו, אני צריך להגיד יא! יואו! מה? בוקר טוב, ברל. רגע, יואו! אני מת! יואו! רוי, תודה רבה על הסאב! טוב, צ'אט, יש לו 85 כפול 10, ראשון לשנה. הוא רוצה לעשות שחקן. שחקן ראשון 85, שחקן שני גם אמור להיות 85, כן, שחקן שלישי גם 85, כן, שחקן רביעי כבר לא יהיה 85, לא, גם 85, שחקן חמישי 86, שחקן 86, ו-86, עוד שחקן 86, 9 שחקנים מקסימום 87, והאחרון הוא גם גולד. צ'אט, אם זה עוד לא היה ברור, זה לא הזמן לפתוח חבילות. לא יעזור כלום, זה לא הזמן לפתוח חבילות. יאללה, כל מי שפה שימו לייק, תעשו סאב. דודו, תודה רבה על הסאב, אח שלי היקר. כל מי שמתפתה לפתוח חבילות, אתם יכולים לראות את הפתיחת חבילות שנעשה פה עכשיו, ואז תבינו שזה ממש לא כדאי לפתוח עכשיו חבילות, וממליץ לכולכם לחכות לטוטי. מעצבן אותי ש-83 כפול 25 האלה לא טובות. מעצבן אותי, איך יכול להיות כל כך הרבה ספיישלים בחבילות? אתה פותח 83 כפול 25, יוצא לך גולדים, זה לא הגיוני. לא הגיוני, באמת לא הגיוני. אנחנו פתחנו הרבה חבילות כאלה במהלך הפיפה, בזמן, בשנתיים שאני פה בלייבים. זה ממש מוזר לי כל הגולדים האלה. שמולה רק לדעתך עדיף, ושמולה רק כן סקיל מובס, וזה מינוס רציני. בוא נראה 83 כפול 25 טובה. בוא נראה 83 כפול 25 מוצלחת. יאי. די עם הגולד רר הזה, די. זה לא יכול להיות. סוף, סתי 14 לצחות פעם ראשונה. זה פעם ראשונה. תבחר לי מכנס. יש! יש! תראי מה, ברצלונה עם התחלת שלי נקי. יש, איזה כיף. איזה אופי. 1-0 לא, 1-1, 2-1 לא, 3-1 לא. זה? איזה משחק. לא זה. למה לא זה? מעבד כדורגל. הוא קצת פחות נוח לי. מה זה מעבד כדורגל? יאללה, איזה כיף. צ'אט, תודה רבה על כל התמיכה. אוהב אתכם. מוגזם.
את החבילות אנחנו לא יכולים לפתוח, לא לשמור חבילות לשמונה, לפתוח עכשיו, אין שום סיבה בשמונה פחות תהיה טוב מעכשיו. נפתח פה רק את הפיקים, אבל איזה כיף. אתה לא פותח פיקים. זה פיקים, פיקים, שלושה פיקים. וואי, סתיו, אני באמת, לא, אני לא צוחקתי איתך. אני לא צוחקתי איתך, אני הולכת לבד. ירדן, זה שלוש לחיצות. אחד, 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 אחד. אוקיי, קלייברט ירוק, יאללה. יאללה, יאללה, נו, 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 נו. צ'ואמני, אוקיי. צ'ואמני או רודרי? בוא ניקח צ'ואמני לקטע. קימיש. וואי, איזה יופי. יאללה, חבר'ה, תנו בראש. בוא נגיע פה ל-900 לייקים, עוד מעט 1,000 לייקים. יאללה, אחים שלי היקרים, אתם צ'אט, עוד 6 סאבים ל... וואו! יואו! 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 אני בהלם! אני בהלם! פתחתי חבילה, אל דברתי יצא לי אמבפה, מרגשתי קניתי פיפה פוינטס השבוע לאייקון מתפלל בקבוע וואו